שלום וברוכים הבאים לטיפים להפקה אלקטרונית בקיובייס. אני רוצה להראות לכם היום טכניקה מאוד מאוד מעניינת. אז בואו נקפוץ לראות איך עושים את זה. אני עכשיו בתוכנת קיובייס. בואו נפתח כלי שנקרא Damage. אוקיי, אז פתחתי איזשהו פריסט יחסית רנדומלי, סטודיו ארמגדון של Damage. אני בעצם הולך לקחת את כל התווים. אוקיי, זה מתחיל מדו, ואני אמתח אותו לאורך כל ארבע תיבות. וככה אני אמשיך לעשות, ובעצם להכפיל אותם, ולהכפיל אותם. אתם מתחילים להבין לאן אני חותר עם זה? אוקיי. אוקיי, הכפלתי, עכשיו יש פה כמות לא נורמלית של תווים, שאם אני עושה פליי, דרך אגב, זה לא נעים למי שעושה לשמוע את הדבר הזה. בעצם יש לנו משהו כמו, לא יודע כמה אפילו תווים, שהולכים לנגן בו זמנית, אבל אנחנו לא ניתן להם לנגן בו זמנית. אנחנו נלך למידי אינסרט, ובמידי אינסרט אנחנו נפתח ארפג' 5. זה בעצם אפקטים שאפשר לפתוח על ערוצי מידי, שימו לב, אז אני הולך לעשות על ה... פליי מוד, בסטפ סייז של 16 יות, ובקי ריינג' של... אוקיי, בעצם מה שקיבלתי פה זה איזשהו רידם שלא אני יצרתי, אבל אני גרמתי לו להיווצר בעזרת זה שפשוט נתתי לו, שמתי עליו איזשהו אפקט שפועל עליו בצורה יחסית רנדומלית, ובוא נשמע איך זה עובד, אם אני מוסיף לזה איזשהו קיק עכשיו. אוקיי, בוא נדפיס אותו רגע. וזה מה שקיבלנו בעצם. בוא נגביה אותו טיפונת. בעצם מה שקורה פה, אני חוזר, זה בעצם יש לי את כל התווים של המידי שפתוחים פה, ואז פתחתי עליהם מידי אינסרט, שנקרא ארפג' 5, עשיתי את הפליי מוד של עולה ויורד, צעדים של 16 יות, ובאורך של 16 יות, במקרה הזה זה לא משנה, הדגימה היא פרקסיבית של דמג', כלי הקשה, ולכן אין לו אורך. ושמתי את זה בקי ריינג' של 35, יחסית רנדומלי, לא חשבתי על זה יותר מדי, והתוצאה נשמעת ככה. אחרי שהדפסנו אותו, נוכל לשים עליו איזה אפקט. בואו נשמע 12 של ארטוריה. אני מאוד אוהב את הפילטר הזה, הוא נותן הרבה מאוד תנועה. וזהו עד כאן עם הטיפים להפקה אלקטרונית. אם אתם רוצים להתעדכן על עוד דברים מגניבים, אתם מוזמנים לעקוב אחרי הדף שלי ביוטיוב ובטיק טוק, ואני אמשיך להראות כל מיני טכניקות שאני יודע ואוהב לעשות בהפקה מוזיקלית. אז יאללה, ביי בינתיים.